שלום, זו התוכנה לניהול ועד בית, נוב. ניתן להוריד אותה מוועדבית.bmcol.coil. בסרטון הדרכה הזה אנחנו נגדיר תקציב שנתי לדייר לשנה. לעשות זאת אנחנו הולכים פה לתגבולים, הולכים לתשלום שנתי לדייר. הדרך לעשות זאת לבחור את הדייר שאנחנו רוצים את השנה שבה שנת התשלום ולהגדיר את הסכום. אז פה כבר למשל דירה 1, 2 ו-3 כבר הגדרתי, דירה 4 2013, הסכום השנתי למשל 2,500 שקל, נעשה עדכן סכום ואישור. נעבור לדייר הבא, אותו דבר, נגיד 2,900 לשנה, עדכן סכום, אישור. וזו הדרך לעשות זאת. פעם בשנה צריך להגדיר תקציב שנתי לאותו דייר. זהו, עד כאן, מקווה שנהניתם ובהצלחה.